ראשון שזוכה במתנת פלאפל הטורקי, מי אמרנו? רפאל ביטון זכה במתנת פלאפל, מתנת פלאפל הטורקי. תביא אותי, תביא אותי. תביא לי כדור אחד. בסדר? רק כדור אחד. טוב, בוא נראה מי השני שזוכה. אליאן נחמני. אליאן נחמני זכה הפעם. אליאן נחמני. טוב. כל אחד שווה לי רק כדור אחד, בסדר? בוא נראה מי השלישי שזוכה. שמואל. תשבילי. בוא נראה מי הזוכה הרביעי. עושה ככה, תכוון טוב מסביב, זה לא נשתה בזה. איתי טוויטו! בוא נראה מי הזוכה החמישי במתנת פלאפל. חצי חצי. מאיר שרביט? מי זה? מאיר שרביט. ברוך הבא. חזק וברוך. אנחנו רוצים עכשיו לקרוא פרק תהילים. אנחנו רוצים עכשיו להגיש את זה כמובן לכל חיילי ישראל ולכל החברה ישראל, אבל אנחנו רוצים להגיש את זה גם לרפואת ברק עוד. אנחנו נקריא את הבן שלו, הבן שלו שאמר שהוא נפצע קשה אבל נפצע עכשיו. אנחנו נקבל אותו בעזרת השם בפרק שיר המעלות לחזור הביתה בעזרת השם בקרוב. טוב, אנחנו עכשיו נגיד לרבי חנניה בן עקשיא אומר, אתה תלוי לדקות, תסתכל לצריכה לבד יוביל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמי הבא. אבא דברת זהותי ומליך מחותי ותמח ותמח וקראי לשני. ישראל כל הגדל ובאת ויביאו אמן. שמי רבה ובהלוויה יתברך ושתבח אבא איווה יהיה לכם וגם חינם ותיתן ורחמים תודה נורית שנהיה והרב ואמן וישל מרבה מי שלא יחין ויצטרבה וישמחנה של ברק ונגדה שחלק התורה לרב והתורה אין כל עם ישראל ואמן עושים שלום ומר וברמה ויעשה שלום עם כל עם ישראל ואמן. אז כמו שאמרנו, אתם יודעים, הפרס הגדול בבית ילד שהגיע עם אבא, אלא אם כן אבא שלו במילואים, אז אנחנו מבטלים. טוב, אנחנו יודעים שנפתח את הלימוד היום לעילוי נשמת שלמה מרמות, שמעון בן רחל למשפחת יוגסי, להצלחה, התורמים היקרים,
שחר ממוס, אפרים בן יפתח, ליאור פליטי, תומר אשכנזי, פלאפל טורקי, משה קורן, רפואה חיה בת אילנה, החייל שגיא בן ציפור אגרונו, ברק דרעי בן אילנית, להצלחת כל חיילי ישראל, בעזרת השם שיחזרו הביתה בשלום, ונזכה בעזרת השם שכל האויבים יפלו תחתינו בעזרת השם. טוב, חזן, אחרי שלנו כבר זכינו לראות איתך מספר מ-1 עד 15. 10 9 8 אבל כולם עכשיו, כולם אחורה, קודם אחורה. ראיתי את השם. אתה תהיה פה לידי, שיר ילד שזכה בלי אבא, הוא... בואו, צאו, אפרים, צא. זה היה? כמה זה היה? 8? 8, 9. וואי. רק אנחנו נסתכל לראות מי זה. הוא הגיע רק עם אבא שלו. הגיע? הגיע עם אבא שלו. הוא גר ברחוב